אולי אנחנו בפרק 191 של קורס בשפת T שלמד ביחד אתכם, אז הפרק הולך להיות מאוד מאוד מעניין. אנחנו נמשיך עם נטוורקינג ואנחנו בחלק 34, אנחנו נמשיך ללמד בקשר ל-Raw Socket ואנחנו בחלק 3. אז אתם תראו שבתחילת השיעור אני למעשה התקנתי וירטואל משין, ועל אותו מחשב וירטואלי אני למעשה התקנתי מערכת הפעלה שנקראת Ubuntu, שלמעשה מבוססת Linux. אז ככה שיהיה מאוד מעניין כאשר אנחנו נשתמש פה בדברים. בכל מקרה לאחר מכן אנחנו נראה פקודה מסוימת שנקראת TCP-Dump, במערכות של לינקס ויונקס היא בדרך כלל נמצאת שם. במקרה של אובונטו בגרסה שהורדתי שזה האחרונה, היא למעשה נמצאת שם, במידה ולא, בכל מקרה אפשר תמיד להתקין. אנחנו נלמד את הפקודה הזאת למעשה על בוריה, הסיבה עצמה, כי למעשה הפקודה הזאת היא מסליף פקטות בעצמה. אנחנו נראה איך למעשה היא עובדת עם כל מיני פונקציונליות שלמעשה היא מביאה איתה, אנחנו נראה איך זה נראה, איך עושים את זה. גם כן נעשה את זה בעצמנו ונלמד בכלל על כל ממש באלף ותף על TCP dump, ואנחנו נעשה את זה בגלל שאנחנו רוצים להתקדם עם Raw Socket, ואנחנו היום נתחיל לפחות לבנות את התוכנית הראשונה שלנו שקשורה באמת ל-Raw Socket, ואנחנו נתחיל לבנות מסניף פקטות בעצמנו, אבל רק עבור המחשב שלי ולא עבור איזשהו מכשיר אחר שמחובר בווי-פיי או משהו, אוקיי? ואנחנו נמשיך עם זה גם כן שיעור הבא, לא יודע, אולי גם כן יותר, נראה איך זה ילך. ואנחנו עוד הפעם לומדים את ה-TCP dump הזה, בהתחלה מקדישים לזה זמן, כדי שנוכל להבין איך הדבר הזה עובד, כדי שאנחנו רוצים לבנות משהו כזה כביכול בעצמנו, כמובן יותר פשוט ופחות פונקציונלי, כמובן נתעסק רק כמה פונקציונליות או פונקציות למעשה מסוימות שאותו TCP dump עושה, וננסה לעשות את זה בעצמנו, אבל כדי שננסה את זה בעצמנו, אנחנו צריכים להבין מה זה עושה ואיך זה עובד. אז פה אנחנו נלמד את זה. ואנחנו באמת נתחיל לבנות את התוכנית. בכל מקרה, הקוד עצמו והתמונה יהיו בתיאור של הסרטון. לפני שנתחיל ונראה מה אנחנו עושים היום, רציתי שנבין איך אנחנו הולכים לעבוד. אז קודם כל, כאשר כל פעם עבדנו עם לינקס, נכון, בין אם זה שהתחיל כאשר דיברנו על מולטי-טרדינג, ולאחר מכן על מולטי-פרוססינג, אחר מכן על סוקטים, אחרי זה לדיפ קור, בסופו של דבר התחלנו לעבוד שם די הרבה בלינקס. ואני אגב קודם כל אישית מכיר רק מערכת ההפעלה Windows בחיים שלא השתמשתי בה אחרת, או אפילו ראיתי איך נראית מערכת ההפעלה אחרת, אז זה מה שאני מכיר, זה מה שהשתמשתי. ולמעשה כאשר התחלנו דווקא אם באמת להשתמש כביכול בדברים שקשורים ללינקס, אז בהתחלה השתמשתי עם כל מיני קומפיילרים כאלו אונליין שיכולתי להשתמש, וכמובן בדברים מוגבלים שכן יכולתי להשתמש, במה שלא אני הסברתי וגם כן עם ציורים. לאחר מכן השתדרגנו והכרתי את הכלי הזה שנקרא סיגווין, באמת הצלחנו את רוב הדברים שרצינו להריץ כאילו אנחנו נמצאים בלינקס, הצלחנו לעשות את זה דרך זה. אז עכשיו אנחנו נמצאים בחלק האחרון של נטוורקינג, אז אמרתי אני רוצה כן אולי אפילו לראות איך נראה לינקס, כי גם כן בעתיד יהיה לי מאוד חשוב למה שאני צריך, ולעשות לתכנת שם. אז עשיתי, התקנתי איזשהו וירטואל משין, שנקרא פה אתם רואים וירטואל בוקס של אורקל, אם אני לא תודה לחברה עצמה של הזאת עם הג'אבה. בכל מקרה, אז התקנתי כביכול, אז אם זה המחשב שלי האמיתי לצורך העניין, יש לי איזשהו מחשב וירטואלי, okay, שעליו התקנתי איזושהי מערכת הפעלה, וקוראים לה אובונטו. עכשיו בחרתי דווקא אותה, כי הוא מבוססת למעשה לינקס, בחרתי דווקא אותה כי ממה שהבנתי, ולמתחילים, מי שעוד הפעם אני בחיים שלי לא ראיתי איך נראה עד עצמו מערכת הפעלה שהיא לינקס, אז זה אמור להיות יותר קל, נגיד לדוגמה להבדיל מקלי שהיא פה יותר קשה, אבל שם כלים יותר מעניינים כבר מובנים בתוך. בכל מקרה, אני כרגע עדיין לא שם, זה עוד הפעם פעם הראשונה שאני רואה מערכת הפעלה שהיא לא ווינדוס, ואגב זה די מסובך, לא אגיד לכם סתם. קודם כל המסך עצמו היה קטן, אז איך אני למעשה מגדיל את המסך? עכשיו, כל דבר כמעט זה בפקודות. מה זה הפקודות? עוד דבר בכלל, אין לי הרשאה של משהו שהכרתי אתמול, אותו הסודו. אוקיי, אין את השעות הגבוהות האלו, כי אני לא הייתי למעשה רות, ולא הייתי גם כן בכלל למעשה רשום. וגם כן, אחרי שהצלחתי איכשהו, אוקיי, כל פעם צריך להקיש את הסיסמה. אז איך אני מעיף את הדבר של אלף ואחד דברים של בעיות, ועדכונים, להתקן, נגיד אם אני רוצה להתקן משהו, להוריד משהו, הכל זה דרך אותו הטרמינל, מה זה היה? קונטרול Alt, אם אני לא טועה? כן. הכל פה כאילו בסופו של דבר מגיע לכזה דבר. הטרמינל עצמו, ששם אנחנו מריצים כל דבר שאנחנו צריכים. גם כן התקנתי את אותו ה-VS Code, ככה שיהיה לנו מאוד נחמד. אוקיי?
זה מאוד דומה ברעיון עצמו למה שהשתמשו בווינדו. וגם לסדר פה את כל הסיפור הזה בקיצור, אתמול היה יום נורא עם הצדים. ועוד פעם, אני לא יודע אפילו אחוז אחד מכל הדברים שאפשר לעשות פה, אבל לאט לאט נלמד. לא שזה כרגע פחות חשוב, כי הוא ממש חשוב לי, כי אנחנו מתעסקים רק עם הנטוורקינג, ואז אני עובר למשהו אחר, אבל בהמשך זה יותר חשוב. טוב. בכל מקרה, אחרי שחפרתי, אוקיי, זה מה שאנחנו הולכים לעבוד היום. אז כמו שאנחנו למעשה למדנו, כאילו מה שהראינו למשל בוויירשארק, נכון, כאשר אנחנו הצנפנו פקטות, אז למעשה במערכות הפעלה למעשה לינקס, אז לצורך העניין יש להם כבר איזושהי פקודה שנקראת TCP dump. אם זה לצורך העניין לא מותקן, במקרה שלי זה כן היה מותקן, אבל במידה ולא, נגיד אתם רואים לו Ubuntu, אז יש לנו את הפקודה הזאת, אוקיי, אנחנו פשוט שמים אותה פה במידה ואין לנו פה בטרמינל, וזה יוריד לנו את מה שאנחנו נדבר עליו. או מקרה לי יש, אז לא רלוונטי. בכל מקרה, אז כמו שהשתמשנו בוויירשארק, אז אפשר גם כן להשתמש ב-TCP dump. עכשיו, משהו חשוב, כי בוויירשארק אפשר למעשה גם כן להשתמש עם אותו R-Poisoning שדיברנו עליו וכו'. אז כיום אני אגיד מה אנחנו, כאילו, תוכנית הראשונה שאנחנו הולכים לעשות, לא יודע אם אנחנו נסיים אותה כל היום, יכול להיות גם כן כבר שיעור הבא, אבל בכל מקרה, התוכנית הראשונה שאנחנו הולכים לעשות, אני אגדיר מה היא הולכת לעשות. אנחנו למעשה הולכים להסניף פקטות, אבל רק מאותו המחשב שלי, אוקיי? לא כאילו, נגיד, אם יש עוד מישהו מחובר פה, נגיד בווי-פיי, לאותו הראוטר שלי פה, אוקיי? אז אני לא מדבר כאילו כרגע אני הולך להסניף פקטות שאמורות להיות, אמורות להיות מגיעות אליו. אלא אני הולך להסניף פקטות שדרך הכרטיס רשת שלי. בואו נתחיל לקרוא. TCP dump is the most powerful and widely used command line packet sniffer or package analyzer tool, which is used to capture or filter TCP IP packets that are received or transferred over network on a specific interface. אז בקיצור אותו ה-TCP dump, נכון, זה איזושהי תוכנית שהיא למעשה packet sniffer, והיא עוזרת לנו לתפוס פקטו TCP IP, שלמעשה נשלחות במרחב הרשת, כאשר אנחנו כמובן מדברים על איזשהו אינטרפייס ספציפי שאנחנו רוצים להזין לו או למעשה להסניף ממנו. עכשיו, it is available under most of the Linux Unix based operating system. TCP dump also gives us an option to save capture packets in a file for future analysis. אז הוא אומר לנו שבכלי במערכות מבוססות Linux, Unix, אוקיי? יש אותו TCP dump, אוקיי? ומה שמעניין פה, שלמעשה אפשר יהיה לשמור את הפקטות שאנחנו למעשה מסניפים כקובץ, בשביל שנוכל לנתח אותו בעתיד. It saved the file in a pickup format that can be viewed by TCP dump command or open source GUI based tool called Wireshark that reads TCP dump pickup format file. אז משהו שמאוד נחמד מה שאומר כאן. במידה ואנחנו באמת רוצים לשמור את הפקטות שלמעשה תפסנו, אז זה יהיה למעשה בפורמט שנקרא pickup, ועכשיו בסופו של דבר את הקובץ הזה אנחנו נוכל לנתח אותו על ידי, ולפתוח אותו על ידי TCP dump, או לצורך העניין אפילו אפשר יהיה לפתוח אותו על ידי Wireshark, אוקיי? ולמעשה לקרוא ממנו, ככה שזה גם כן מאוד נחמד, שזה אפשר גם כן דרך שם ולא חייב דווקא דרך פקודה. בכל מקרה פה אני למעשה התקנתי, אז אין לי פה מה, בואו נמשיך הלאה, אז כל מיני באמת פקודות, איך אפשר לעבוד עם זה, בואו נעבור על זה לבריס, לא רואים מולה לכולן, בואו נראה. Capture packet from specific interface. בקיצור, אם אנחנו רוצים לתפוס פקטות מאינטרפייס ספציפי. עכשיו, the command screen will scroll up until you interrupt, and when we execute the TCP dump command, it will capture from all interfaces. However, with minus I, switch only capture from the desired interface. בקיצור, הוא אומר לנו, במידה ואנחנו רוצים עכשיו להסניף פקטות, אוקיי? במידה ואנחנו רוצים
כל ה, לצורך העניין האינטרפייסים, אוקיי? אז נשתמש בלי אותו האנט הזה, אוקיי? אבל במידה ואנחנו רוצים להסניף פקטות מאיזשהו אינטרפייס ספציפי, אנחנו נשתמש עם אותו האג. אז לדוגמה, הוא אומר לנו TCP dump, אוקיי? אני עושה פה מינוס I ואני רוצה למעשה להסניף פקטות מאותו האינטרפייס של ETH-F. בואו אתם ניתן דוגמה ונראה בכלל איך זה עובד אצלנו באובונטו. אוקיי, אז אני נכנס לפה, אוקיי? אז דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות, עכשיו במערכות ראיתי של אובונטו החדשות, אז כבר לא לכולם קוראים פה לאותו האינטרפייס ETH-F-S, אלא אנחנו צריכים למצוא את האינטרפייס נאם עצמו. עכשיו יש כמה דרכים לעשות את זה. יש פקודה שנקראת, ראיתי משהו if-config או משהו כזה. הקטע צריך להתקין אותה כי למעשה deprecate, אבל יש גם כן דרך אחרת פשוט לעשות במקרה הזה. ואגב אולי כן שתמש ב-if-config אולי בעתיד, אבל בכל מקרה יש לנו את אותה IP header, אוקיי? ואז אנחנו למעשה נוכל לראות את השם עצמו של האינטרפייס. אתם רואים? אז זה השם עצמו של האינטרפייס, זה מתחיל עם EN או משהו כזה אני חושב, ובכל מקרה זה הדבר הזה במקרה שלי. בואו נעתיק אותו, בואו נעשה לי פה קליר. עכשיו, אנחנו רוצים לעשות הרשאות גבוהות, כי אחרת לא נוכל להשתמש עם TCP dump, אז אנחנו רוצים סודו. עכשיו, TCP dump, נכון? עכשיו אנחנו רוצים ספציפית את האינטרפייס מסוים, אז אנחנו עושים מינוס I. ועכשיו אנחנו העתקנו את השם עצמו של אותו האינטרפייס, מה שאותו ה-ETH-F-S, ואני לוחץ על Enter. בואו נראה. כן, אז הנה אתם רואים, עכשיו הוא באמת מתחיל להאזין. עכשיו אם יגיעו פקטות או לא זה עניין אחר. אפשר לעשות כמה דברים, כאילו נגיד אם לא יגיע בפקטה. בואו נגיד, אני זוכר שראיתי שפה שאפשר לעשות פה עוד טאב, נכון? נראה לי כאן. יפה. אז אנחנו יכולים למעשה לשלוח פינג, בוא נגיד ל-FXP, אוקיי? בשביל שזה יתחיל לזוז פה עם הפקטו. בוא נגיד אנחנו עושים משהו כזה, בוא נעשה Ctrl-C כדי נגיד להפסיק פה את הסיפור, ועכשיו שאנחנו נחזור לכאן, אתם רואים עכשיו מתחיל לזוז פה באמת דברים. אז אנחנו למעשה רואים פה, אתם רואים כל מיני אינפורמציה עצמה של כל מיני למעשה פקטות שלמעשה הסנפנו, ובדיוק כמו שעשינו לצורך העניין באותו ה-wire שם. טוב, בואו נמשיך הלאה. עכשיו, כמו שראיתם, זה היה מאוד מעצבן, כי קיבלנו הרבה פקטות, ותחשבו עכשיו שאני רוצה רק נטו להתעסק רק נגיד בשביל ללמוד, ונגיד אולי שתי פקטות, לא יודע, נגיד שזה מספיק לי. איך אני למעשה עכשיו יכול להגביל את זה ולא לחוץ פה על Ctrl-C כדי לבטל? אז בואו נראה. אז capture only a number of packets. When you run TCP dump command, it will capture all packets for a specific interface until you hit the cancel button. But using minus C option, you will capture specific number of packets. The below example will only capture 6 packets. Okay? אז אומר לנו שעכשיו אנחנו נוכל למעשה להוסיף פה עוד איזשהו ארגומנט, ואותו ארגומנט למעשה יגיד לנו או אנחנו למעשה נגיד לאותו TCP dump, כמה למעשה פקטות אנחנו רוצים לעשות. בואו עכשיו ננסה את זה בעצמנו, אז בואו נעשה את זה, Ctrl Alt אמרנו, נפתח לי פה עוד חלון, בואו נגדיל את זה, ובואו נתחיל, אז אנחנו רוצים הרשאות גבוהות, sudo TCP dump, אנחנו רוצים להגביל את זה ולכן מינוס C, בואו נגיד ל-3 פקטות. אנחנו רוצים אותו האינטרפייס name שאותו שמצאנו ובואו נעזור לו מה נעשה פינג על URL, בואו ניתן אותה טיפה לרוץ. אוקיי, ונגיד מספיק לנו, נעשה קונטרול C, בואו נחזור לפה ובואו נראה. במקרה הזה, אז בואו נצא להבין מה קרה. קודם כל, הפקטות שקיבלנו זה למעשה 14 פקטות, אוקיי? בפועל הקרנל עצמו לא אפילו הורידה אחת, ככה שהכל יפה, קיבלנו פה כמו שצריך. אבל מה שחשוב לנו שאנחנו למעשה תפסנו בדיוק 3 פקטות, וזה מה שלמעשה רצים. אתם יכולים לראות, באמת יש לנו פה 3 פקטות. בואו נמשיך הלאה.
אז במידה ואנחנו רוצים להדפיס את הפקטות שלמעשה תפסנו, אנחנו יכולים לעשות את זה, אבל אם נדפיס אותם ממש איך שאנחנו מקבלים אותם, זה למעשה יתפסו לנו הפקט עצמה כאוסף של בתים, כמו שלמדנו בקשר לחמש השכבות, נכון? אז בסופו של דבר כמובן בתים אנחנו לא יכולים להבין מה זה אומר, מה אנחנו כן יכולים להבין, אנחנו יכולים להבין ASCII, נכון? אנחנו יכולים לקחת בדיוק את התור הבית ולמעשה להעביר אותו איזשהו קידוד בקרה הזה של ASCII ולהבין פחות או יותר מה קורה שם. אז הנה, print captured packets in ASCII, the below TCP dump command with the option minus 8 single level בגדול, display the package in ASCII format. אז הנה פה דוגמה, עכשיו בואו נעשה את זה אצלנו, בואו נראה, קודם כל אמרנו סודו TCP dump, נכון, מינוס C, בואו נגיד שאני רוצה פקט אחת, אמרנו A גדולה כי אנחנו רוצים להדפיס ממש את הפקטות שאנחנו למעשה תופסים באסקי ואת האינטרפייס שלנו. אוקיי, אז אני חץ פה על Enter, קיבלנו פה את אותו יופי. תן לו קצת. טיפ לנו. ובואו נראה. אז תופס פה פקט האחת, אוקיי? כמו שבאמת ביקשנו ממנו, ואם באמת הפקט השם תופס, והפעם אנחנו ממש יכולים לראות אותה גם כן באסקי. אז אתם רואים שפה הרבה דברים שהם לא כל כך מובנים לנו, אולי חלק מהמספרים כן יש להם באמת משמעות קשה, אנחנו נלמד באמת על הסדר עצמו, כנראה זה אורחים של כל מיני דברים. בכל מקרה אתם רואים לפחות משהו שכן מידע שעוזר, אתם רואים באמת שזה קשור ל-FXPC או IL, אוקיי? אז תצלחנו למעשה להסמיס באמת את הפקטה שעשינו כאן. ככה שזה מאוד מאוד נחמד ויפה, אתם ממש יכולים לראות את זה בעיניים. בואו נמשיך הלאה. אז Display Available Interfaces. אז אם אנחנו רוצים רשימה של השמות של האינטרפייסים שלמעשה זמינים לנו, אז אנחנו עושים פשוט, אתם רואים מינוס D גדולה. אז בואו נעשה דרגע אצלנו. אז סודו TCP dump מינוס D גדולה, והנה אותה הרשימה. וגם כן אני רואה פה משהו נחמד, אתם רואים בסוגריים, זה גם כן אומר לנו בדיוק מה כל אינטרפייס הוא. יש פה עוד גם כן משהו יפה, שאם אנחנו למעשה נותנים פה any, זה למעשה אומר שאנחנו, בכל המכשיר עצמו, אנחנו הולכים להזין, או למעשה להסניף פקטות, מכל האינטרפייסים עצמם. איך שזה נחמד, כמובן במידה וצורפים את זה. בואו נמשיך הלאה, בואו נמש עוד. עכשיו במידה כמו שראינו מקודם שאנחנו רוצים לצורך עניין למעשה להדפיס את אותנו פקטות, נכון, קודם ראינו מאסקי שזה היה מינוס A, אז במידה ואנחנו גם כן רוצים בנוסף שזה יהיה באסקי גם כן לראות את ה... באקס הדצימלי, אז אנחנו עושים את זה כבר עם מינוס XX, וזה עושה גם את זה וגם את זה. זה פחות מעניין, כי עוד פעם, אנחנו לא לומדים פה בכל מקרה כלום, אולי כמובן אם אנחנו אמורים לשמור את המידע בצורה כזו או אחרת, אולי זה עניין, למרות שגם זה לא, כי בכל מקרה זה שמור בבתים, אז פחות אותי מעניין, בואו נמשיך הלאה. Capture and save packets in a file, זה דבר שיכול להיות מאוד מעניין, אוקיי? אז, as we said, that TCP dump as feature to capture and save the file in נקודה pickup format. To do this, just execute the command with minus w option. אוקיי, אז כדי לשמור למעשה את הפקטות שתפסנו, אנחנו עושים פה מינוס w, אוקיי? אוקיי, ואנחנו נותנים פה לאחר מכן את השם עצמו של מה שאנחנו רוצים. הוא עושה פה עם מספרים, לא יודע, אז אם נכוחי גם כן לעשות עם שמות, אז אם נבואו כאן עם הדוגמה שלו, נקודה פיקה, וכבר לדרך, בואו נסתכל איך למעשה נוכל לקרוא את זה עם אותו TCP dump. אז read captured packets file, to read and analyze captured packet, ta-ta-ta, file we use command minus r, טוב, בשביל read, אז אוקיי, הבנתי. אז בואו נעשה לבעצמנו, נראה אם זה עובד. אוקיי, אז רק W, גם אחרי הבנתי גם כן למה W, כי בכל אם זה הזריד, אז זה רייט, אנחנו למעשה כותבים פה למעשה את הקובץ הזה פיקה, אוקיי? שמה שאנחנו תופסים. אז קודם כל בואו נגיד שאנחנו רוצים סודו, TCP dump, אנחנו רוצים פקטה אחת בלבד, אוקיי,
לא יסבך אותנו. אוקיי, אנחנו רוצים את הקטע אחת מהאינטרפייס, מקווה שזה לא נמחק לי כבר, יופי. זה, אבל כן, לא סיימנו, אני רוצה גם כן, אמרנו להוסיף, לעשות, לשמור את זה, נכון? אז מינוס W, ונקרא לזה, כמו שהם נגיד נתנו, אז לא יודע, כמה פעמים עשו, בואו נגיד נזרום ככה מספיק, ופיק אפ. בואו נראה אם זה יעבוד או לא, זה אני כבר לא יודע. הוא כרגע מאזין, אתם רואים פה לא טועה אינטרפייס, בכל מקרה אמרנו בואו נעזור לו. אז בואו נגיד אפילו לא מספיק לנו. אוקיי, עכשיו אם זה עבד או לא השמירה, לא יודע, בואו ננסה לבדוק ביחד, סודו TCP דאם. ואנחנו רוצים לעשות read, אז אני עושה מינוס R, אחרי זה קראנו לקובץ הזה, קראנו לו 0001. ובואו נראה מה יקרה שאנחנו עושים כאן. כן, הנה אתם רואים, זה למעשה הצלחנו לקרוא, אתם רואים את אותה הפקטה שלמעשה שמרנו בקובץ. מעניין אם אני אנסה לעשות, אוקיי, דפי, נגיד כזה דבר, גם כבר לקרוא מאותו הקובץ את הפקטע, וגם אולי להאמין אותי כבר כשנוכל לראות אותה ממש באסקי, בוא נראה אם זה יעבוד. וואלה עבד, תראו איזה יופי. אז גם שמרתי את זה בקובץ, גם כאילו קראתי פה את הקובץ, וגם כן כבר עשיתי פה את אותו הקידוד לאסקי, ויכולתי לראות מה נמצא פה. עכשיו בוא נמשיך, אז capture IP address packets to capture packets from specific interface, אוקיי, אם אנחנו רוצים אוקיי פקטות, אם גם כן לראות ה-IP, אנחנו משתמשים עם האופציה הזאת, כמו שאנחנו פה. עכשיו, capture only TCP packets, ובדל אנחנו רוצים רק פקטות שהן פרוטוקול TCP, אז אנחנו נותנים פה, אתם רואים TCP, עכשיו capture packet from specific port, במידה ואנחנו רוצים איזשהו פקטות לתפוס מאיזשהו פורט ספציפי, אז אנחנו נותנים בדיוק את אותו הפורט. תחשבו נגיד, אם יש לנו עכשיו לצורך איזשהו משחק מסוים ואני רוצה דווקא להבין איזה פקטות נגיד זה שם מקבל, אז אני יכול על ידי אותו הפורט למשל. זה שזה נחמד. עכשיו, capture packets from source IP, זה למעשה מאיזה, גם כן זה מאוד נחמד, כי זה גם כן לפי ה-IP עצמו, יש גם את הסוף וגם את ה-Destination, אוקיי? שככה למעשה נוכל לסנן, נגיד, אם אנחנו רוצים, מאיזה IP זה נשלח, או מאיזה IP זה למעשה יתקבל, וככה למעשה גם כן להמשיך בסינון, שדבר, עוד הפעם, סינון פה זה דבר מאוד חשוב בקשר לפקטות, כי אתם רואים כמה באמת יכולות להגיע, ועם סינון טוב, אז אפשר לצמצם פה את הדברים, ולמעשה לעבוד בצורה יותר נוחה ויעילה. אז כדי להמשיך את הלימוד שלנו בקשר ל-Raw Socket, אנחנו נראה באמת איך בפועל אנחנו נוכל להשמיש אותו, נגיד לאיזושהי תוכנית שסתם נזרוק ונרצה ליצור. עכשיו זאת אותה התוכנית, התוכנית הראשונה שאנחנו למעשה בונים בקשר ל-Raw Socket, אני אחלק אותה למעשה לכמה חלקים. היום נעשה חלק אחד, שאגב אני אפילו עוד לא סיימתי בכלל לכתוב אותו, אפילו לוחץ ממנו, אבל נעשה את זה פה לאט לאט עם מסירות והכל. וכל פעם אנחנו נגדיר לנו למעשה מטרה, כן? אז המטרה של החלק היום של התוכנית הראשונה שלנו היא למעשה להסניף את כל הפקטות המיועדות למחשב שלי, תשימו לב בלבד, על ידי זה שנגיד הקליינט, במקרה זה אנחנו, מספק לו איזשהו אינטרפייס, כמו שראינו יכול להיות כמה אינטרפייסים למעשה זמינים לנו, אז אנחנו נספק פה איזשהו אינטרפייס name, שלמעשה אנחנו נאזין לו, ונסניף פקטות ממנו, ובנוסף גם כן שזה לא יהיה יותר מדי, אני רוצה שגם כן נקבל מהקליינט, שעוד הפעם במקרה הזה אנחנו, סיפוק של, כאילו אנחנו נספק למעשה הגבלת פקטות שנרצה למעשה לתפוס, כמו שראינו עם המינוסי הזה ב-TCP דאמפ, אוקיי? בפועל מה שבכלל בתוכנית הראשונה אנחנו רוצים לעשות זה כביכול סוג של לחכות חלק מהפונקציונליות של אותו TCP דאמפ שראינו קודם לכן. אוקיי. אז קודם כל, דבר ראשון, בואו טיפה... אני על עברית אני רואה, אז... אז בואו נסתכל פה, אתם רואים, פתחתי בו את Visual Studio Code, אז זה קורה יותר מוכן לי אחרי... אוי, הכאבי ראש בשביל להגדיר את זה בצורה נכונה, פחות או יותר שזה יעבוד.
בכל מקרה, אז עכשיו אנחנו יש לנו פה איזשהו ID, אוקיי, זה עובד על קומפיילר של GCC. ובכל מקרה, בואו נתחיל. אז אגב, אתם רואים שגם כן זה משלים אותי, כי הורדתי פה איזשהו תוסף. אתם רואים מה הדבר הזה. בכל מקרה, לענייננו אנו. אוקיי. אז יש לנו פה, אתם רואים הרבה אינקלודים, שאגב יכול להיות שלאט לאט אני יוסיף ויוסיף. את stdio שנוכל להדפיס, יש לנו סטרינג שנוכל לעבוד עם מחוזות, יש לי פה את stdlib, כרגע זה לא עבור הקצת דינמית אלא שהשתמשתי בו כרגע בשביל מה זה היה, כן בשביל הטוי שנראה אותו יותר מוכר. יש לי פה את uni std, עוד הפעם כי אנחנו עובדים עכשיו תזכרו בלינקס, אוקיי, לא בזה, אנחנו ממש יכולים להשתמש לעשות בספרייה הזאת. יש לנו פה את csocket שנוכל עוד הפעם להשתמש עם כל הדברים שקשורים לסוקט עצמו, כמו הסיסטם פול עצמו של הסוקט. יש לנו פה את נט אתרנט שנוכל להתעסק עם כל מיני דברים שקשורים לנו, כל מיני תכונות שקשורות לנו לאתרנט עצמו. עוד גם כן תוספות לדבר הזה, שם גם כן איזשהו קבוע שיש. ואותו הדבר גם כן עוד תכונות שנוכל להשתמש עם IP עצמו. אוקיי, אז זה לגבי האינקלודים עצמם, עכשיו בואו נתחיל להתעסק פה במיין עצמו. אז אנחנו כרגע רוצים לקבל מהמשתמש שני פרמטרים, נכון? אחד מהם זה ה-interface name, ודבר שני זה ה-num of packet, נכון? אנחנו רוצים לדעת לאיזה ממשק אנחנו רוצים למעשה להזין ולהסניף פקטות ממנו, ובנוסף, כמה פקטות, כאילו מה תהיה הגבלה עצמם של הפקטות שלמעשה נסניף, כי עוד הפעם, כאילו למעשה נקבל יותר. כי עוד הפעם, אם לא אנחנו, אתם רואים, אנחנו נתעסק פה עם הרבה פקטות, וזה סתם כאב ראש, אני רוצה שנהיה טרנסיטיים כאלו, ונוכל ככה לעבוד בצורה קריאה יותר, כי תחשבו אם אנחנו נקבל פה 100 פקטות, כל הדבר הזה לדעתי ילך לאיבוד. אוקיי, אז הדבר הבא שיש לנו פה, טוב, אתם יודעים, בואו נתחיל רגע עם שני אלו, אוקיי? אז בואו נתחיל רגע עם שני אלו. אז קודם כל, עכשיו אנחנו יכולים עוד פעם לעשות את זה עם printf, scanf, אם תרצו, או שאנחנו פשוט יכולים לקבל את זה כארגומנטים משורת הפקודה. אז לצורך העניין מה שבחרתי לעשות, אז יש לי פה, אתם רואים את אותו ARG שאומר לנו למעשה כמה ארגומנטים למעשה מדובר. תזכרו שהראשון, אם אני לא טועה, זה השם של הקובץ או משהו כזה, אני זוכר, אני משוכר פתאום לגעתי את זה, אבל נראה לי. ומהאחד ומעלה, כאילו אלו למעשה מה שבאמת שלח. אז פה זה למעשה מערך מחוזות, נכון בסופו של דבר. ועכשיו אני יודע שאני אמור לקבל למעשה שלושה ארגומנטים, אמרנו אחד שזה כבר תפוס, זה לא קשור אלינו, ועוד שניים שאנחנו למעשה רוצים, שזה אותו ה-interface name ואותו ה-num of packet, אוקיי? אז באמת בודק שהארגומנטים שלמעשה קיבלנו באמת, אם זה קטן מ-3, אז זה לא רלוונטי, כי כנראה חסר לנו פה איזשהו מידע, ועשיתי פה fail getting input, ופשוט יוצא מהתוכנית עם return 1. במידה והכל טוב יפה, אז אנחנו אמורים לקבל את ה-interface name שלנו, כמובן שעכשיו אפשר כל פרמטר כזה שאנחנו מקבלים, אולי לעשות איזושהי פונקציה שבאמת לבדוק, שלצורך הנדה תקין, כי למשל, שם של אינטרפייס הוא אמור להיות עד גודל כזה וכזה, אמור להכיל כזה וכאלה דברים, אתם מבינים את הרעיון. אני כרגע מניח שלא עשינו פה טעויות, אוקיי? כדי לקצר את הכל עצמו, ולא סתם להתעסק פה בטפה. אז יש לי פה את אותו האינטרפייס name, שזה נגיד מה שאני אשלח ראשון, כארגומנט ראשון פה בשורת הפקודה, וכארגומנט שני נגיד אני אשלח פה את אותו המספר שלמעשה מייצג לנו כמה פקטות אנחנו רוצים לתפוס. עכשיו הדבר הזה הוא למעשה מחרוזת, נכון? אז בגלל שאנחנו רוצים את זה כמספר בסופו של דבר, כי נגיד נעשה את זה באיזושהי הילולה או משהו, שנגיד כמה פקט אנחנו רוצים לתפוס. אז בסופו של דבר אני צריך להמיר את זה ממחרוזת למספר, אז אני משתמש עם הפונקציה עצמה אתוי, אוקיי? ושנמצאת פה ב-stdlib, אוקיי? ואז ככה אני למעשה מקבל את המספר של הפקטות האלה. עכשיו אנחנו נעבור לחלק העיקרי של התוכנית שלנו, שזה באמת אותו ה-Row Socket. עכשיו אנחנו חפרנו כבר שני שיעורים שונים בהקדמה, בקיצור למה אנחנו צריכים את זה והכל, אבל בואו רק נסביר איך אנחנו למעשה מגשימים את המטרה שלנו בעזרת אותו ה-Row Socket הזה, אוקיי? אז בסופו של דבר אמרנו כאשר, נגיד אנחנו יש לנו פה מחשב, אוקיי? יש לנו פה נגיד מחשב.
אנחנו המחשב המקבל. יש לנו פה למעשה, נגיד, איזושהי פקטה, אוקיי? אמרנו בסופו של דבר, אותו הפקטה כמובן, כאשר הכל נכתב שם והכל, אז יש לנו גם כן את כל המטה דאטה עצמו, מה שעשיתי בכחול. וגם כן פה את אותו הפעילות. בסופו של דבר, אנחנו מגיעים פה למחשב, וכל אמרנו, יש לי פה איזשהו כרטיס רשת, ובפועל זה מגיע לפה כל הפקטה. עכשיו, בסופו של דבר, לאן פקטה אמורה להישלח וכולי, זה הולך על ידי העיבוד עצמו של ה-Network Tag, נכון? שהיא תוכנית, סיפור עוד איזושהי תוכנית, אז בסופו של דבר הוא מסיר פה את כל המטה-דאטה, נכון? ונשארים פה רק עם אותו הפיילוד, ונגיד הוא אמור לשלוח את התוכנית הזאת. במידה והיינו משתמשים עם סוקט רגיל לצורך העניין, אז היינו מקבלים רק את ה... אם נגיד אנחנו... תוכנית מסוימת שאמורה פקטה להישלח אלינו, אז היינו רואים את זה. כמובן שאנחנו, רוב אנחנו, מטרה שלנו עוד הפעם, להסניף את כל הפקטות המיועדות למחשב שלי. כלומר, כל הפקטות שלמעשה מגיעות לי פה לכרטיס רשת עצמו. אז כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים שלמעשה הקרנל עצמו לא תעביר לנו עיבוד על ה-Network Stack. נכון? אנחנו צריכים למעשה להזין פה. אוקיי? אז בשביל זה אנחנו צריכים את אותו ה-Raw Socket, אוקיי? אז זה מה שאנחנו למעשה נעשה איתו, וזה מה שהוא יעזור לנו. אוקיי, אז איך אנחנו עושים את זה? אז יש לנו פה את הסיסטם קול עצמו סוקט, שכבר יצא לנו לראות אותו בעבר, כאשר דיברנו על סוקטים ומה שיצא לנו נגיד קליינט, שרת, כל מיני GTP request וכו' וכו'. אז אנחנו מכירים את הסיפור הזה, אבל הפעם אנחנו לא משתמשים בו כדי ליצור סוקט רגיל, אלא ראו סוקט מהסיבות שאמרתי. עכשיו, איזה פרמטרים אנחנו למעשה נשלח לאותו הסיסטם קול הזה סוקט? אז אחד, אנחנו נשלח את הקדומיין שלנו, הפעם לא איזשהו כביכול משהו שהכוונה עצמה ל-IPv4, ולמעשה לשכבה השלישית הנטוורק, כי אנחנו לא רוצים שזה יעבור עיבוד, אנחנו רוצים את כל המטה דאטה, כולל אותו האתרנט, שזה למעשה השכבה השנייה שלנו. אז כדי לעשות את זה, אנחנו למעשה שולחים קדומיין שלנו את AF Packet. אוקיי? כי אנחנו רוצים לקבל... פקטה שתכיל את כל ה-Header או את כל המטה-דאטה, כולל אותו האתרנט של השפרה השנייה, אותו ה-Data Link ל-Protocol. בפרמטר שני, הפעם אנחנו רוצים עוד הפעם לא סוקט רגיל, אז זה לא מה זה היה שם. אבל הפעם אנחנו רוצים להגיד שאנחנו רוצים סוקט שהוא RAW, ולכן אז אנחנו עושים סוק RAW. אוקיי? כדי לקבל גישה באמת לאותו ה-RAW Network Protocol. בסדר? כפרמטר שלישי, מה שאנחנו למעשה נשלח, אנחנו נשלח את הקבוע at p-all, הכוונה כנראה אתרנט פרוטוקול, או פרוטוקול זה יותר נכון, all, הכוונה עצמה, אנחנו למעשה רוצים לקבל את כל הפרוטוקולים מבוססי אתרנט, אוקיי? אז אתרנט, פרוטוקול, all כנראה. נכון, כי עוד הפעם, מה אנחנו למעשה רוצים, אנחנו רוצים את כל הפקטות המיועדות למחשב שלי בלבד. אנחנו רוצים כמובן שזה יהיה מפה, שזה יהיה בשביל אותו הכרטיס רשת שלי, שלמעשה כל הפקטות, לא משנה מה, אנחנו למעשה נוכל לקבל אותה. אוקיי. עכשיו, בפרמטר השלישי, רק לא לשכוח, כי בסופו של דבר אנחנו מעבירים את זה נכון פה עם הסוקט בעצמו, אז כמובן זה עם אותו העניין של הנטוורק, אז מה הכוונה? נכון, יש לנו את מה שנקרא Network Byte Order, שזה למעשה פשוט מילה נרדפת יפה ל-Big Endian, אוקיי? כי פשוט מדובר כאילו בנטוורק, אז פשוט קוראו לזה ככה. אז הפעם זה קוראו לזה Big Endian, זה לא משנה. הבעיה עצמה, כאשר אנחנו שולחים פה את אותו ה-Add P-All, אנחנו שולחים אותו למעשה ב-Little Endian. אנחנו שולחים אותו למעשה ב-Little Endian. אנחנו שולחים אותו, אם תרצו, ב-Unsigned short int, אוקיי? בליטל אנדיאן. אז כדי באמת להמיר אותו לאיך שבאמת הוא יוכל להבין, אוקיי? בנטוורק בייט אורדר, או אם תרצו באותו הביג אנדיאן, אנחנו נשתמש בפונקציית עזר, שאם אני זוכר נכון, אני חושב שהיא נמצאת בארפה. אוקיי? אני לא בדיוק זוכר, עוד שאני טועה, ארפה איינט, לא נראה שזה שם. בכל מקרה, הפונקציה הזאת קוראים לה H-Tone, אם אני לא טועה, הקיצור של זה Auth to Network Byte Order. ובקיצור זה מה שאנחנו רוצים, יש לנו פה את אותו, אוקיי?
את הסיפור הזה, ואנחנו רוצים להמיר אותו לבגדיה. אני חושב שהוא למעשה בפונקציה הזו. אז בואו נראה רק את ההתחלה עצמה, אוקיי? ואחרי זה אני אעצור, כי אנחנו צריכים להוסיף פה עוד דברים לתוכנית שלנו. אז בואו נראה. קודם כל, אתם יכולים לראות, יש לי פה איזשהו גם כן core define שלמעשה שכחתי לדבר עליו, אותו הפאקט זייף. למעשה יש איזשהו מגבלה לגודל של פקט ה-TCP שיכולה למעשה להתקבל, ואותו הגודל זה למעשה 64 קילובייט, או אם תרצו בבתים, זה המספר הזה. זה הפאקט זייף. בדרך כלל זה פחות, זה משהו כמו 1500, או עד 1500, בגלל סיבה אחרת שפחות כרגע מעניינת, ופחות כרגע רלוונטי, אבל בואו כרגע בואו נעשה את זה בגודל הזה. בואו נמשיך הלאה. אז פה לצורך העניין, יהיה לנו בסופו של דבר את ה-socket file descriptor, נכון? כי לפעמים אנחנו משתמשים עם ה-system call socket, אז כמובן נחזור לנו socket file descriptor, כי יכול מרחבות סוג של handler כזה, נכון? זה סוג של handler, ולכן קראתי לו row fd, כביכול row file descriptor. אוקיי? בסופו של דבר זה מספר שמגיע לאובייקט שמכיר מעל עצמו ובלה בלה בלה. אנחנו נדבר על זה הרבה. עכשיו, בסופו של דבר, כאשר אנחנו נקבל פקטה, כמובן אנחנו אמורים לשמור אותה איכן שהוא, נכון? כי אנחנו למעשה תופסים את הפקטה, אנחנו רוצים להגיד אחרי זה לקרוא אותה או לא יודע מה. אוקיי? אז איכן אנחנו למעשה נחסן אותה? אנחנו נחסן אותה בתוך איזשהו באפר שקראתי לו פקט באפר. ועכשיו, כאשר אנחנו למעשה מחסנים פקטה, בסופו של דבר פקטה זה אוסף של בתים, אז בית לצורך העניין, רצינו לדבר על זה בעבר, כאשר דברנו על נטוורק, זה למעשה ב-C, unsigned chart. אז הכוונה עצמה יש לנו פה למעשה באפר, שהיא למעשה יכולה להכיל לנו אוסף של בתים, שזה למעשה הפקטה שלנו. מה הגודל שאנחנו נותנים לאותו הבאפר? אנחנו נותנים פה את המקסימום שיכול לקרוא, להיות לפקטה. אז אני מתחיל את זה. אוקיי, אז הכל טוב יפה. בואו באמת נעשה את זה. עכשיו, בסופו של דבר, אחרי שקיבלנו פה את האינטרפייס נאם ואת המספר עצמו של ההגבלה של כמה פקטות אנחנו רוצים למעשה לתפוס, אנחנו רוצים, אמרנו, ליצור את הסוקט שלנו. ואנחנו קוראים לסיסטם קול עצמו סוקט, ודיברנו על הפרמטר הראשון, פאקט שאנחנו אומרים שאנחנו רוצים לדבר על פאקט שתכיל לנו את כל האדר, כולל אותו האתרנט, ולכן הדבר הזה הוא שכבה השנייה, אוקיי? פרמטר שני אמרנו שאנחנו רוצים לדבר של סוקט סוקור, וכפרמטר שלישי אנחנו רוצים להגיד שאנחנו רוצים את כל הפרוטוקולים בוספי אתרנט, ולעשות לו המרה עצמה לביג אנד. אז הנה זה פה כמו שאתם רואים, וזאת ההמרה של אותו ביג אנדיאן של כל הפרוטוקולים של אותו האינטרנט. עכשיו בסופו של דבר אותו הסוקט הזה מחזיר לנו למעשה מספר, עוד הפעם שזה קשור לנו לסוקט פייל דסקריפטר, אותו הקובץ יש לו איזשהו מספר כביכול שהקובץ כרגע פתוח במערכת, ואם לצורך העניין קיבלנו מינוס אחד, מה שמע כי הדבר הזה אמור למעשה רק מספר 0 וחיובים, אז לכן מינוס אחד זה כבר למעשה אומר לנו שיש לנו פה איזושהי בעיה ולא הצלחנו ליצור את הסוקט שלנו ובגלל הזאת אנחנו למעשה יוצאים מהתוכנית. בכל מקרה, כרגע רק כדי לראות אם מה שעשינו פה למעשה עד עכשיו למעשה עובד, רק אגב כמובן שבסופו של דבר אחרי שאנחנו נסיים פה עם הכל אנחנו נצטרך לעשות קלוז על אותו ה-file descriptor הזה, נכון? למעשה לסגור את המשאב לפני שאנחנו יוצאים מהתוכנית נגיד זה עוד רחוק מאיתנו. בכל מקרה, רק כדי לבדוק שזה עובד, שבאמת אנחנו לא יוצאים בגלל הריטרן הזה או בגלל הריטרן הזה, אז נגיד את פסטי פה כרגע נגיד את המידע עצמו שקיבלנו מהקליינט, אותו האינטרפייס נאם ואת המספר עצמו של הגבלה. עכשיו, כמה דברים. כאשר אני פה ב-VS Code הזה, נכון? בסופו של דבר, סיפור שלמעשה ב-F5 אני גם כן יכול לקמפל ולהריט. הבעיה עצמה שאין לי הרשאות של סודו. עכשיו חיפשתי וחיפשתי בכל האינטרנט איך לתת פה הרשאה של סודו או רוט אפילו. ב-VS Code, חתיכת סיפור, הצלחתי להגיע לאיזשהו משהו, זה כביכול פתח את זה כסופר יוזר נראה לי הוא קרא לזה, אבל רואים את כל המסך עצמו לבן וזה לא עובד.
אז אחרי שבירת ראש, הצלחתי להגיע לאיזשהו דרך להריץ פה את הדברים. ובואו נראה. טוב, אז בואו תראו. אם אני נלחץ פה על F5, אני למעשה הגדרתי פה בג'ייסונים האלו עצמם, שנלחץ על F5 זה גם מקמפל וגם יריץ. עכשיו, אם אנחנו מסתכל פה בטרמינל, שאגב, הטרמינל זה בדיוק אותו הטרמינל שאני עושה עם הקונטרול Alt הזה, נכון? זה בדיוק אותו אחד. פשוט ההבדל עצמו זה שאני מוגבל פה, אתם רואים לגודל שאני מקצה פה עבור אותו הטרמינל, וכמובן גם פה אני יכול להגדיל, אבל אז זה יזכיר לי את זה, אוקיי? בכל מקרה, אז כאשר אני הרצתי וקימפלתי והרצתי, אתם יכולים לראות, קיבלתי פה Failed Getting Input. כלומר, אנחנו נעצרנו פה. מה הסיבה? כי למעשה שאנחנו מריצים, אנחנו אמורים לשלוח שני ארגומנטים, אוקיי? הקטע עצמו, תשימו לב שהקובץ הרצה נמצא לי פה בכלל בתיקייה אחרת, לא עם הקוד מקור, מתוך תיקייה שנקראת בינג. אם אנחנו נסתכל רגע פה, אגב, אם אתם רואים פה את אותו הפיקאפ הזה שראינו קודם לכן שטענו אותו, אגב, זה ממש נשמע פה על הדיסק, ככה שזה מגניב, בכל מקרה בואו נמחק אותו. אוקיי, אז אני מקסים לעשות קוד רעש. עכשיו לענייננו, אז אנחנו נמצאים באום, ואגב, כשנמצאים כביכול באום, אתה... רף עצמו, אז גם כן צריך לרשום את השם עצמו של איזשהו סודו, במקרה שלנו אותו הבלח הוא היחיד אצלי. אז זה כאילו אום, בלח, ואז workspace, ואז אחד, ופה נמצא לי אותו הקוד מקור, נכון? ובתוך התיקייה של הבין, יש לי פה את אותו קובץ הרצה. אז אני קודם כל רוצה להגיע לשם בשביל לנסות להריץ אותו, וכשאני רוצה להריץ אותו, אני אשלח לו את הארגומנטים. אז רק לפני זה, בואו רגע נזכר את ה... מה השם של הממשק שאנחנו רוצים להביא לו. אז IP header, אתם רואים את המעצבן, כלי קטן כאן, אני יכול פעם להגדיל. הנה, זה הדבר הזה. אוקיי, אז אני עושה לי פה copy. עכשיו אני עושה לי פה clear. אז... קודם כל אנחנו צריכים להגיע לתיקייה עצמה של הבינה, כמו ב-CMD בווינדוס, אז CD, אני רוצה אום, אני רוצה בלח, זה השם של הסודו פה, ושל התיקייה עצמה כנראה שזה נמצא שם, אז בלח, בייס 1 ובין. אוקיי, אני עכשיו נמצא בתוך התיקייה עצמה, עכשיו אם אני נגיד נצא להריד בלי אותם ארגומנטים, אז אני אמור לקבל אותה השגיאה. ואתם רואים בדיוק אותה השגיאה. עכשיו, אם אני כן אנסה להריץ, אבל עם הארגומנטים, אוקיי, יש לי פה את השם עצמו של האינטרפייס שאני רוצה להזין שם. פייסט. אוקיי? אז יש לי פה את זה, ובוא נגיד אני רוצה רק פקטה אחת, אוקיי? אז זה דבר שהוא אמור בגדול לעבוד מבחינת איך שכתב זה תוכנית כרגע. עכשיו אתם רואים שרושם לי פה שגיאה, שרושם לי failed create role socket, שגם אנחנו פעם נעצרנו פה, ובגלל שיש לנו פה בעיה שבכלל לא קשורה לקוד עצמו. הבעיה עצמה בהרשאה. כן, אני לא יכול למעשה ליצור role socket בלי הרשאה של, אני חושב, סודו או רוט. אז בכל מקרה, ניסיתי, אמרתי הרבה דרכים, זה הולך, אז בקיצור, מה שאנחנו יכולים לעשות, אז אני יכול לעשות משהו כזה. אני יכול לעשות su root, אוקיי? ואז להגיד, כאילו עוד פעם, בסופו של דבר בטרמינל שאני נכנס כביכול כרוט, אז אני רק אעשה את הסיסמה שלי. ועכשיו אני כרגע, אתם רואים, אני ממש ברוט. אוקיי, אז יש לי את הגישה עצמה, אז עכשיו אני יכול למעשה להריץ, ואני נמצא במקום הנכון. אז אם אני אעשה בדיוק את אותו הדבר ש... נתנו פה עוד פעם, אני אעשה להריץ את זה. אוקיי, אז אני למעשה אמור לקבל, במידה וזה כמובן אני רוצה בסדר, ידפיס לי דאטה, וידפיס לי את אותו השם של האינטרפייס ואת אותו אחד הזה כאן. אתם יכולים לראות, עכשיו באמת זה עובד כמו שצריך. אז אחרי שהבנו איך למעשה ליצור רור סוקט, הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות זה למעשה לקשור את אותו הסוקט לאיזשהו נטוורק אינטרפייס. עכשיו, את אותו הנטוורק אינטרפייס אנחנו למעשה מקבלים מהקליינט, מתי זה קורה, כאשר הוא מריץ את התוכנית, אמרנו שהוא למעשה אמור לשלוח לנו שני ארגומנטים, הארגומנט הראשון זה למעשה ה-interface name, נכון? בסופו של דבר. אז הוא אמור לספק לנו בדיוק לאיזה אינטרפייס הוא רוצה שאנחנו למעשה נאזין או למעשה נסניף פקטות,
ובסופו של דבר, כאשר הוא יספק לנו את זה, אנחנו רוצים למעשה לקשור את הסוקט שיצרנו לאותו האינטרפייס. עכשיו, איזושהי הערה מאוד מאוד חשובה. אז כאשר אנחנו עבדנו על סוקט רגיל, אוקיי? אז אנחנו למעשה שלחנו כפרמטר ראשון, במקום את AF-Packet, שלחנו נגיד את AFI-Net בשביל IPv4, וכפרמטר שני נגיד, שלחנו נגיד אני מדבר על TCP, אז בואו נגיד על סוק סטרים, אוקיי? אז בקיצור בפועל אנחנו למעשה עבדנו פה על השכבה השלישית. זאת אומרת שאם היה לנו פה נגיד את הפקט עכשיו כרגע עם כל העטיפות האלו והכל, למעשה אנחנו מבינים שכאשר אנחנו מגיעים לפה, העטיפה עצמה של האינטרנט, של אותה השכבה השנייה, כבר למעשה קולפה. זאת אומרת שלמעשה כאשר אנחנו רוצים בפועל, כאשר אנחנו רוצים בפועל לדבר על נגיד כל הפקטות, אוקיי, אבל כאשר אנחנו מדברים נגיד על השכבה הזאת, לעומת השכבה הזאת, יש פה הבדל. למה? כי בשכבה הזאת, כשאנחנו מדברים על כל הפקטות, אז במקרה הזה, זה מדובר על כתובת, והכתובת עצמה, כשקראנו לה כתובת אינטרנט, היא למעשה פה מורכבת משילוב של IP ופורט, אוקיי? וככה למעשה באמת דיבר. עכשיו כאשר אנחנו מדברים פה על השכבה הזאת השנייה כאן, כאשר אנחנו באמת משתמשים עם AF packet ואנחנו משתמשים בגלל ברור סוקט, או בסוקט רור, סליחה, אז אנחנו עובדים על השכבה הזאת, על השכבה השנייה. מה זה למעשה אומר? שהכתובת זה לא אותה כתובת שאנחנו מכירים, שזה היה שילוב של אמרנו IP ופורט, אבל זה גם כן לא שילוב בכלל של IP ו-Mac. מה שלמעשה מבחינתנו פה זה למעשה כתובת, בפועל זה לצורך העניין אותו האינטרפייס, אוקיי? בשילוב של פרוטוקול. זה למעשה נותן לנו את הכתובת שכביכול אנחנו רוצים לקשור לסוקט שלנו, אוקיי? כאשר אנחנו מדברים על השכבה השנייה. אוקיי? כי למעשה יש לנו פה את הטיפה עצמה של האינטרנט, וככה למעשה אנחנו קושרים. אז אנחנו רוצים למעשה לקשור, כמו שאמרתי, איזשהו נטוורק אינטרפייס לסוקט שלנו. אנחנו למעשה נלמד את הדרך הקלה איך לקשור סוקט ל איזשהו device או network interface. הקטע הזה שאנחנו נראה שזאת לא באמת הדרך הנכונה לעשות את זה, ואני אסביר למה וגם כן למה אני בכלל מראה את זה. ובואו נקרא. אז לא להשתמש בשיטה שאני הולך להראות, היא לא נכונה למקרה שלנו, מפני שאנו משתמשים בכלל ב-AF packet למעשה בשכבה השנייה, ולא ב-AFI-Net בשכבה השלישית. בקיצור, כי אנחנו למעשה עובדים עם packet socket. packet socket, בקיצור, מרדף באמת לאותו העניין של raw socket, זאת אומרת בשכבה השנייה, כאשר אנחנו מקבלים פקטות, שולחים פקטות, לא משנה. עכשיו, איך אני באמת קובע שזה לא נכון? משתמש לשיטה שעוד לא ראיתי אותה. אז אני מסתכל פה באתר עצמו של לינקס, ואם אנחנו מסתכלים פה בנוט, הוא אומר לנו שלמעשה האופציה, כי אנחנו הולכים לעשות פה ביינד למעשה על ידי אופציה, אוקיי? שאנחנו רק נראה. אז היא למעשה עובדת, תשימו לב, נגיד לדברים כמו AFI-Net, אוקיי? אבל זה לא תומך בפאקט סוקט, אוקיי? והוא אומר לנו במפורש, אם אנחנו רוצים למעשה לקשור, אז אנחנו אמורים להשתמש עם ביינד, לא עם הדבר. בכל מקרה, למה אז אני מראה את זה אם זה לא נכון? אז נראה רק ברמת העיקרון, במידה באמת זה היה אפשרי, אם היינו ממשיכים עם התוכנית, באמת איך הדבר הזה היה נראה, אוקיי? ככה שלי טיפה כי אני רוצה להגיע למטרה שלנו היום, ואני טיפה כביכול מקצר בסוג של חיפוף. עוד הפעם, אתם יכולים לראות אולי באינטרנט שכן אולי אנשים עושים את זה, זה לא בדיוק נכון, יכול להיות שיעבוד, יכול להיות שלא, כאן הם מעדיפים שאומרים לנו בוודאות שזה לא תומך, אבל שיהיה. בכל מקרה נראה את זה, ושיעור הבא אנחנו נראה איך אנחנו פותרים את זה באמת עם אותו הביינד בצורה ארוכה, ארוכה יותר, וקשה יותר, אבל אנחנו נבין איך אנחנו עושים את זה שם ובצורה נכונה. בכל מקרה, בואו נמשיך. אז במידה וזה באמת היה נכון וכל טוב יפה, אז מה היינו רוצים לעשות? היינו קוראים באמת לפונקציה שנקראת setSockOPT, שאם אתם זוכרים אותה, זה למעשה פונקציה שאומרת לנו שאנחנו יכולים לשנות כל מיני הגדרות עבור אותו הסוקט פייל דיסקריפטור שלנו. אז פרמטרים שאנחנו למעשה צריכים לשלוח, אז דבר ראשון כמובן את אותו הסוקט פייל דיסקריפטור שאנחנו רוצים לשנות את ההגדרות עבורו, כפרמטר שני אנחנו שולחים סול סוק, שזה אומר לנו למעשה השכבה של הסוקט עצמו, בקיצור הסוקט עצמו אם תרצו. עכשיו שלוש, אנחנו יש לנו פה את האופציה שנקראת so bind to device, אוקיי? אז כמו שהשם שלה למעשה אומר, זה בדיוק מה שזה עושה. זה למעשה קושר סוקט לאיזשהו network interface, אתם רואים? so bind to device, אין פה במה.
עכשיו, הפרמטר הבא זה השם עצמו של האינטרפייס, זה למעשה מה שאנחנו קיבלנו מאותו הקליינט שלחנו את הארגומנט הראשון, והפרמטר האחרון זה למעשה הגודל של השם של אותו האינטרפייס. אוקיי, אז למעשה הבנו איך כביכול זה היה אמור לעבוד במידה זה היה עובד, ועוד אני אכנס לפה, כשיש לי פה כמה דברים, וכמובן הוספתי את המשך הקוד, ונעבור משם. רגע, אני אמצא לו קפסול. קודם כל רק שיניתי פה את השם של, אתם רואים פה היה פה פאקט זייס, שיניתי את זה לפאקט באף זייס, הסיבה עצמה כי אני רציתי שיהיה לי פה עוד איזשהו משתנה שאני אוכל למעשה להחזיק אחר כך, כשאנחנו נקבל את הפקטות, את הגודל של כל פקטה. ולכן כבר קראתי לה נגיד אז אולי פאקט זייס, אז כאילו S ו, אבל שזה לא יהיה מבלבל, אז טיפה שיניתי, אוקיי? כי אם זה לצורך העניין אז אותו הפאקט באפר, אז זה מבחינתי הגודל של אותו הפאקט באפר, בסדר? אוקיי, אז כמו שאמרתי, הוספתי פה למעשה עוד משתנה, שבגלל שאני לא יודע בטח מספרים מחוץ, מפעמים גדולים או משהו, אז כאילו לא היה עדיין זה בטווח עצמו של האינטל, לדעתי, כאילו, אז ככה שזה לא היה צריך לעשות פה ב-IST, אבל בכל זאת, אז זה לצורך העניין יחזיק לנו יותר מאוחר את הגודל עצמו של הפאקט, שאנחנו כאשר אנחנו נקבל אותו. בכל מקרה, אז הנה פה אותו הסוקט, פה הכל אותו הדבר, ובואו נמשיך הלאה. עכשיו, משהו אחד מבאס. אתם יכולים לראות, הוא לא מוצא לי את האופציה הזאת, וזה מתבסס פה כל הסיפור, וזה נורא מבאס. אז עוד פעם אנחנו חוזרים למצב שאני רק יכול לדבר מה זה עושה, ולא באמת להראות איך זה עושה. ניסיתי לפתור את זה כבר הרבה זמן, שעה, לא הולך. ראיתי גם כן תחלופות, אני אראה לכם. הנה תראו, ניסיתי לחפש פה בגוגל כל מיני דברים, אז איזשהו תחליפים, זה לא ממש עוזר, גם הם לא מוגדרים לי פה. טוב, זה בקושי אני מציג להם בלבל. אני גם אעשה את זה. אוקיי, נסה להריץ. עוד תור הסיפור, אתם רואים, אם אני אוקיי, נעשה פה דרך סטאק אוברפלו, אוקיי, כמו אני מערכות הפעלה אחרות. הוא נותן לי פה נגיד לדוגמה את זה, גם זה לא ייתן לי. אוקיי, אתם רואים? אז אין פה מה. טוב, אז בכל מקרה בואו נניח שבאמת היה נמצא והכל טוב ויפה. אוקיי, נזרום כאילו זה באמת היה. אז אני עוד פעם רק יכול לדבר ולא ממש להראות, אבל בסדר. אז אמרנו, יש לנו פה את אותו ה... set socket pt, אנחנו למעשה רוצים לשנות הגדרות עבור אותו ה-row socket file descriptor, אנחנו שולחים אותו כפרמטר ראשון, אנחנו אומרים שאנחנו רוצים לדבר מטקסט שקבועה עצמה שיהיה והסוקט עצמו, אנחנו רוצים לשנות את האופציה, אנחנו רוצים למעשה לעשות bind על איזשהו device, אנחנו רוצים על אותו ה-network שלנו, אני שולח פה כפרמטר את אותו ה-interface name שקיבלנו כארגומנט ראשון מאותו המשתמש, ואנחנו עושים על זה strlen כדי לשלוח את הקודל, ואנחנו בודקים באמת אם הצלחנו פה לשנות את ההגדרה, במידה ולא הצלחנו, זה מחזיר לנו למעשה מינוס אחד, במידה ולא, אז לא הצלחנו, אנחנו סוגרים למעשה את הסוקט פייל דסקריפטר, ורושמים error שיהיה קשור באמת שלא הצלחנו לעשות bind בקשר לאותו ה-network interface, לסוקט עצמו, ויוצא מהתוכנית. בואו נמשיך, בואו נגיד הצלחתי לעשות את ה-bind עצמו, אוקיי? אז אחרי זה, מה הדבר הבא אנחנו רוצים לעשות? אז אחרי שלמעשה קשרנו את הסוקט שלנו לאיזשהו אינטרפייס, אנחנו למעשה עכשיו יכולים להתחיל להזין ולחכות לקבל פקטות. אז איך אנחנו למעשה עושים את זה? אז קודם כל, אנחנו רוצים במקרה שלנו להזין לכמות מסוימת. הכמות המסוימת, אנחנו קיבלנו את זה ב-Num of Packet, מאותו הקליינט, אוקיי? ולכן אני עושה פה בתוך הלולה עצמה, אני עושה פה לולה שעוברת לי מ-0 עד לאותו הכמות של הפקטות, אני מעלה את זה בקיצור לולה עצור רגילה, וברגע שנגמר לנו המספר הפקטות שאנחנו אמורים להביא, אז כמובן אנחנו יוצאים פה למעשה מהלולה. עכשיו, מה אנחנו עושים כשאנחנו בתוך הלולה? אז כמו בסוקט הכל טוב יפה הכל רגיל, נכון? אז אנחנו משתמשים בפונקציה עצמה שנקראת receive from, אוקיי? אז הפונקציה הזאת למעשה אתם יכולים לראות גם כן, הפרמטר הראשון היא מקבלת אותו ה-socket file descriptor, במקרה שלנו זה row socket file descriptor, בסדר? אותו הדבר. הפרמטר השני, אפשר לראות,
זה למעשה איזשהו באפר, במקרה שלנו, איך אנחנו רוצים לאחסן את הפקטה, אנחנו רוצים לאחסן אותה בתוך אותו ה-packet buffer. ארגומנט הבא, בואו נסתכל על הכיף הזה, כן? ארגומנט הבא, זה למעשה הגודל של ה-packet buffer, והגודל שלו הוא למעשה מוגדר לנו בתוך המקרו הזה שאנחנו קראנו לו, packet buffer life. ארגומנט הבא, אוקיי, זה דגלים, לא מעניין, וזה במידה והיינו רוצים לקחת שוב פה את ה-IP עצמו עם כל מיני דברים כאלו ואחרים, וזה כרגע פחות מעניין אותי, אז אני שולח פה נעל, שולח פה נעל וסלמה. עכשיו, הפונקציה הזאת, אוקיי, בסופו של דבר, בואו נסתכל מה היא מחזירה. אז בפועל, אתם יכולים לראות, return the number of bytes, read or minus 1 for error. אז לצורך העניין, היא מחזירה לנו למעשה את מספר הבתים שלמעשה נקראו, ומספר הבתים שנקראו זה בפועל כמו להגיד, הגודל עצמו של הפקטה. אז אני קראתי פתאום את אותו הפקט דייס שראינו קודם לכן, שהגדרנו אותו, ואני בודק אם אותו הפקט דייס שווה למעשה למינוס אחד, מה יש לנו שגיאה, מה אנחנו רוצים לעשות, לסגור את ה-Row Socket File Descriptor הזה, נכון? ולעשות פה, ובאתי פה אירו, להגיד שנחשבנו בקבלת מה של אותה פקטה, וגם כן לצאת מהתוכנית. אוקיי? עכשיו, במידה ולצורך העניין, כן, צריך לקבל איזושהי פקטה, אוקיי? ולא בהכרח דווקא ש... יכול שתהיה לנו בעיה בפקטה בהמשך, מבין האלו, אבל בוא נגיד שעכשיו כרגע לצורך העניין, הפקטה הספציפית שאנחנו נמצאים עליה, נגיד כרגע צריך לקבל אותה. אז אנחנו למעשה מדלגים לפה, ואתם יכולים לראות, אני מדפיס פה למעשה, את המספר של הפקטה מתוך הפקטה עצמם שאני למעשה הסנפתי, אוקיי? אז כאילו כביכול כמו אז זה למעשה ה-I שלי, כי אני רוצה אם ה-I שלי למעשה מתחיל ב-0, ולמעשה ב-0 מבחינתי זה הפקטה הראשונה, אז I פלוס 1 זה הפקטה הראשונה, שאני פשוט במספר שהוא 1 ולא שהוא 0. אז אוקיי, אז I פלוס 1, ואני אומר הגודל של אותה הפקטה, זה למעשה אותו הפקט, זה שתזכרו שזה... זה ה-ST במקרה הזה בחרתי, אז אחוז זה ב-U. לאחר מכן, שאני למעשה מסיים, אז נפגע את כל הפקטות, אז אני בפועל סוגר את ה-Socket File Descriptor וסלמת. עוד פעם, הייתי רוצה מאוד להראות לכם איך זה עובד ואיך זה, אבל יש לי פה בעיה עם זה, וכבר השקעתי על זה הרבה זמן, וחבל הזמן, זה נטו אנחנו עושים את זה רק בשביל ללמוד, לא עכשיו בשביל להתלהב שכתבנו איזושהי תוכנית. עד לפה להיום, הקוד והתמונה יהיו בתיאור של הסרטון, ולהתראות בינתיים.